טוב, רוצה שאני אגיד לכם שאנחנו נוסעים ברחובות סובו. מי שרוצה לקנות את הכסף. באזור הזה. חלק מהתעלה, היום זה 1,800 קילומטר, חלק מהתעלה כבר אי אפשר לעבור בה. סמוך מדי, סלעים, אבנים. חלק ממנה כן משתמשים פה, באזור הזה, קצת באזור בייג'ין. זה מתחבר גם לנערות, הרי מכל עצמו השקיה. מכל התעלה, השקיה עברו חיילים. אז מהיאנקצה, מהנער הצהוב בצפון, היאנקצה באזור הזה. יש שלוחות. היום אולי 400 קילומטר רק בשימוש. כמו למעבר, להובלות. לא תהיה.
עושים קריוקי באזור הזה. תודה לכם. ונכנסים לכיוון התעלות, בעיר. כל האזור הזה זה אזור כזה של מסעד חמי התעלות, יותר מסורתי, יותר בנייה מסורתית, אתם רואים? בנייה יותר עתיקה. תסתכלו, עכשיו נכנסים לתעלות, תראו. שמאלה, תראו את הרחובות, תראו למה קוראים לה ונציה. הכל אתם רואים סגנון סיני, כמו פגודה, זה לא פגודה. מסעדה, הנה, נכנסים לרחובות, תראו, כנסים הסינים. Thank you.
אבל לא נעים לי, אתי, דודי, אתם פשוט מסתירים לאנשים מאחורה. מקום, אז אפשר לבוא להחליף איתי, חבר'ה. אני מכירה את הדרך, רק הרמקול.